לכם עכשיו קטע מספר התודעה, זה מעניינו של יום, אבל אנחנו לא על זה נדבר. הקטע הזה מספר התודעה, בעצם זה, הוא מלקט בלשונו כמה וכמה במאמרי חז"ל. זה גמרות ומדרשים, הכל נמצא, אבל אני קורא לכם את הקטע ממנו, זה הציטוט מהספר הזה. אמר לו המלך, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה חן למרדכי. אנחנו מדברים על מגילת אסתר, אז בלילה הוא נדדה שנת המלך, ואז הוא קורא, הוא שואל מי בחצר, אמר לו, אמן בחצר, והוא אמן, נכנס, אז הוא אומר לו, מה אפשר לעשות לי אשר המלך חפץ בעיקרו? אז אמן אומר לו, יקחו סוס שרחב אליו המלך, ולבוש שלבש אותו המלך, ונתון כתר מלכות בראשו, ויסובבו אותו בעיר, אחד משרי המלך הפרטמים יסובב את אותו אדם בעיר, ויאמר, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. אז אמר לו אחשוורוש לאמן, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס, כאשר דיברת, ועשה חן למרדכי היהודי. הוא הרי בא לתלות, לבקש לתלות את מרדכי. ומהסיפור הזה הוא יצא שהוא לוקח אותו לעשות סיבוב בעיר, ולצעוק, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. אמר לו, אדוני המלך, הרבה מרדכי יש בעולם. איזה מרדכי? יש הרבה מרדכי. אמר לו למרדכי היהודי. אמר לו, הרבה מרדכי יש בין היהודים. אמר לו, היושב בשער המלך. וזה יעשה חן למרדכי היהודי אשר יושב בשער המלך. מה כאן ההדגשה? כי האמן ניסה לחפש פינות. אנחנו מוצאים דבר כזה דומה אצל אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, קח נא את בנך, את יריתך, אשר אהבת את יצחק. אז מה לא קח את בנך? אמר לו, יש לי שני בנים. את יחידך. אמר לו, זה יחידי לאמו, וזה יחידי לאמו. גם ישמעאל הוא יחידי לאמא שלו, וגם יצחק הוא יחידי לשרה. אמר לו, אשר אהבת. אמר לו, את שניהם אני אוהב. אז אמר לו, את יצחק. כן, לברר. זה הבירור של ה... אותו הדבר גם פה. מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה חן למרדכי היהודי היושב בשער המלך. מיד שאג עליו המלך כארי ואמר, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. כל מה שאתה אמרת לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, תעשה את זה למרדכי. קרא המלך להתך ולחרבונה שילכו עמו. אמר להם, היזהרו שלא יפיל דבר מכל אשר דיבר. כל מה שהוא אמר, תבדקו שהוא עושה הכל. לא מפספס שום דבר. הלכו עם המן. באותה שעה נכנס המן לבית גנזי המלך, כשהוא כפוף קומה, אבל וחפוי ראש, אוזניו מקוטפות ועיניו חשוכות, פיו מעוקם וליבו מטומטם וברכיו נוקשות זו לזו. ונטל משם לבוש המלך וכל כלי מלכות, ויצא משם מבוהל ונכנס לאורוות המלך ונטל משם סוס, עומד בראש האורוות שתלוי בו רבית זהב, ואחז ברסן הסוס וטען על כתפיו כל כלי המלכות, והלך אצל מרדכי. אין ברירה, חייבים לעשות מה שהמלך אמר, והוא הולך למרדכי עם הלבוש והסוס והכל. כיוון שראה מרדכי שהמן בא והסוס בידו, אמר, כמדומה אני שאין רשע זה בא אלא לרומסני בסוסו. נראה לי שהרשע הזה, כל מה שהוא בא לכאן זה בשביל לרמוס אותי, להרוג אותי, זה מה שהוא רוצה לעשות. כן, כי אנחנו הרי צריכים לחשוב על הסיטואציה, על מה אנחנו מדברים פה. אנחנו מדברים עכשיו על פסח. כן, פסח, סיפור הנס של פורים, הנס של המלחמה, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, זה היה ביהוד ג' באדר. אבל הסיפור שרוב המגילה מדברת עליו, שזה המן מפילי תפור והולך לחשוורוש, מבקש 10,000 כיכר כסף, יש כל הידי עושה המלאכה, כל זה קרה בערב פסח. כל זה קרה בערב פסח. ואסתר אומרת למרדכי, צומו עליי 3 ימים, אל תאכלו ואל תשתו. כל הסיפור הזה זה היה ליל הסדר וחול המועד, פסח. וזה שתלו את המן זה היה בפסח. רק אז אחשוורוש לקח את מרדכי במקום המן, ואז תיפול אסתר המלכה לפני המלך, והיא בכתה להפר את הצעת המן האגגי, כי הוא הרי יש כבר נחתם בטבעת המלך, להשמיד, להרוג, לבית כל היהודים, מתי? בעוד 11 חודש, ביות ג' באדר הבא. ואומר לחשוורוש, אני ממש מצטער, הייתי עושה את זה, אבל יש לנו חוקים, ולפי החוקים, דבר שנחתם בטבעת המלך, אין להשיב.
ואז הם אומרים לאחשוורוש, אז בוא נעשה מה שנקרא כמו חוק עוקף בגץ, נעשה עוד חוק מקביל, והחוק יהיה שיהיה מותר ליהודים להיקהל ולעמוד על נפשם. שהיהודים יהיה מותר להם לעשות מלחמה למול. יהיה מותר להרוג יהודים, אבל תן רשות ליהודים להילחם. להילחם על נפשם. זה מה שהוא ביקש, זה מה שהתקנה הייתה שהם ביקשו. וזה היה זה לעומת זה, והנס היה שנפל פחד היהודים על כל העמים, וכולם נבלו ונזרו, והיה פחד מה... והיהודים ניצחו, כן, ועבד 500 איש בשושן הבירה, הרגו 70 אלף בסך הכל, כן, היה כל הסיפור מה שכתוב במגלה, תקראו את זה בפנים, אבל זה מה שהיה הסיפור. עכשיו, אחרי שבימים, באותם ימים, מערב פסח, שיש שלושה ימים, צומו על האל תאכלו ואל תשתו, מרדכי, כן, הוא מסתובב בשושן הבירה, יושב לפני שער המלך, בלבוש שק, והעיר שושן נבוכה, והיהודים בוכים. שלושה ימים, כן, שצום. וכתוב שמרדכי כנס את הילדים, את ילדי היהודים בשושן, והם התפללו ולמדו תורה כדי להפר את הצעת המן הגגי. וכשהמן הגיע באותו הלילה לחפש את מרדכי, הוא מצא אותו בשכונת היהודים, לומד עם התלמידים, עם הילדים. וזה הסיפור. כיוון שראה מרדכי שהמן בא והסוס בידו, אמר, כמדומה אני שאין רשע זה בא אלא לרומסני בסוסו. היו תלמידיו יושבים ושונים לפניו. התלמידים בדיוק באותו זמן ישבו ולמדו, למדו תורה. אמר להם, עמדו וברחו לכם, שלא תיחוו בגחלתי. הוא אמר להם, מרדכי, לילדים, תירחו מיד כולם, כי הרשע הזה הולך להרוג אותי, שלא ירוג גם אתכם איתי ביחד. אמרו לו, לא ניפרד עמך, בין לחיים, בין למוות, אנו עמך. מיד נתעטף בתלית ועמד בתפילה. בינתיים בא אמן וישב בין התלמידים. בינתיים אמן מסתובב בתוך הישיבה, את כל התלמידים, הילדים, ומסתובב ביניהם. אמר להם, במה אתם עסוקים? מה אתם עושים עכשיו? אמרו לו, במצוות העומר שהיו ישראל מקריבים בזמן שבית המקדש היה קיים. בזמן שבית המקדש היה קיים, זה היה ט"ז בניסן, זה היה א' דחול המועד פסח. באותו זמן, כשבית המקדש היה קיים, היו הרי מקריבים באותו היום את קורבן העומר. אז הם למדו בישיבה מעניינו של יום, מצוות הקרבת העומר. אמר להם, ומהו עומר זה? מה זה העומר? מה זה המצווה הזאת? מה זה? של כסף או של זהב? מה היו מקריבים שם בדיוק? אמרו לו של שעורים. כן, במדרשים הלשון זה אמרו לו, זה אפילו לא חיטים, זה אפילו זה רק שעורים. חיטה זה מאכל אדם. שעורה מגדלים את זה, זה פחות, זה מאכל בהמה. אז אמרו לו, זה אפילו לא מחיטים, זה משעורים. אתה שואל כסף וזהב? לא כסף, לא זהב. שעורים, שום דבר. וכמה היה שווה? הוא שאל אותם. כמה זה שווה? אמרו לו, די לנו בעשר מאות. וכמה גרושים, כמה שקלים. אמר להם, עשר מאות שלכם ניצחו 10,000 כיכר כסף שלי. אני שילמתי 10,000 כיכר כסף, הגאון מווילנה עושה חשבון ש10,000 כיכר כסף זה כל עם ישראל כפול מחצית השקל. כל מחציות השקל של כל עם ישראל, עושה חשבון מדויק, זה יוצא 10,000 כיכר כסף. זה המן שקל, זה כנגד זה. וכאן הסיפור הזה אומר לנו בעצם, שכשיש את המשקל זה כנגד זה, אומר המן ליהודים, תשמעו, העשר מאות שלכם, העשר שקל שלכם, ניצחו את ה10,000 כיכר שלי. אז כאן בעצם מה שאנחנו רואים פה בחז"ל, שבעצם הניצחון על המן, כן, הזכות שהתעטה את הכף, היה הרי גזרה בשמיים, כן, כבר אליהו אמר לי, מרדכי, אמר לו, בשמיים זה כבר בחותמת של טיט. כבר יש לך, זה נחתם כבר, נחתם בשמיים. כן, אם על המלך טוב, כן, אנחנו יודעים שבמגילת אסתר, איפה שכתוב המלך אחשוורוש, זה אחשוורוש. איפה שכתוב המלך, אז זה מלכו של עולם. אז יש גזרה כבר בשמיים שהמלך, הקדוש, הקדוש ברוך הוא, להשמיד, להרוג ולאבד. ופתאום זה מתהפך. כל פורים הרי זה ונהפוך הוא. היה מצב, זה לא היה אשליה, זה לא כאילו לא היה כלום. לא, המצב היה טוטל, השמדה, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף אנשים ביום אחד, זה מה שהיה. רק זה התהפך. אשר נהקן, כל הנהפך להם, מיגור לשמחה, מאבל יום טוב, זה התהפך. זה כל העניין של פורים. פורים זה עניין של ונהפוך הוא. כן, לפעמים אדם קורא לו, הוא חושב שיקר לו משהו רע, ובסוף זה לא קרה שום דבר, ההפך, יצא מזה משהו טוב.
אבל לפעמים זה הרע היה אשליה. הוא חלם שיקרה משהו, הוא פחד, ובסוף לא קרה כלום. פה זה לא היה פחד, זה באמת היה, בשמיים זה נחתם. זה היה כבר הכל קטסטרופה. וזה התהפך. טוב. אז איך זה מתהפך? מה מכריע את הקף? עומר. אמן כדי לקנות את היהודים, הוא אמר, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה, אני משלם. רק תן לי את היהודים. אמר לו אחשוורוש, הכסף נתון לך, ועם לעשות בו כתוב בעיניך. אמר, קח אותם בחינם, חינם, קח אותם. טוב, אז אנחנו רואים בחזל שמשהו קטן שלנו, ניצח דבר גדול שלו. אם נעשה חשבון, כל עם ישראל, כן? הרי מה שמקריבים מהעומר הזה זה קומץ. קומץ זה מה שנכנס בתוך שלוש אצבעות, חופנים את ה... כמו אגרוף, ואז עם האגודל מנקים מפה, ועם הזרת מפה, ומה שנשאר בתוך האצבעות זה הקומץ. זה אחת המלאכות הקשות במקדש, שהקומץ יהיה מדויק. קומץ. תוך הקומץ הזה, תחשבו חלקי כל עם ישראל, כמה יש לכל אחד בתור זה? כלום. כלום שבכלום שבכלום. אבק. החלק הקטן, הקטנטן של כל יהודי, ניצח את העשרת אלפים כיכר שלו. עכשיו נקרא הגמור במגילה. הגמרה במגילה אומרת, אם על המלך טוב יכתב לה בדם, ועשרת אלפים כיכר כסף, אשכול על ידי עושי המלאכה, להביא אל גנזי המלך, ככה אמן מציע הצעה מפתה לאחשוורוש. עומר יש לוקיש. רב יש לקיש זה רבי שמעון בן לקיש. עומר יש לוקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם שעתיד אמן לשקול שקלים על ישראל. לפיכך הקדים שקליהן לשקליו. והיינו דתנן באחד באדר משמיעים על השקלים. הוא בא לאחשוורוש עם ההצעה של ה-10,000 גקר כסף, זה היה בניסן. הפיל פור רוע גורל, זה היה בחודש ניסן. ואנחנו כבר לפני ניסן, באחד באדר משמין על השקלים. קראנו השבת, פרשת שקלים. אנחנו משמין על השקלים כבר מעכשיו. זאת אומרת, כן, שקל, היום, כן, כמה שווה שקל? מחצית השקל, מה שיהודים נותנים. אז הספרדים הרי נוהגים לתת לפי שווי המטבע. נהג האשכנזים זה מחצית המטבע נהוגה באותו מקום. כל מקום ומקום לפי המנהג שלו. נהג הספרדים זה מחצית השקל מדויק. אז לוקחים מחצית השקל הזה, אני נראה, לא יודע כמה זה בדיוק היום, זה פלוס מינוס תמיד באזור ה-20-25 שקל, משהו כזה, זה ה... אז כל יהודי נתן 25 שקל. המה נתן כנגד כולם? הגאון מבין, אמרתי לך מוסד החשבון, שזה כנגד כל עם ישראל, כנגד כל המחציות. הוא הביא המון כסף. יש לנו שני מאמרי חז"ל, שמה שמכריע את הקף, יקדימו שקליהן לשקליו, או שמצוות העומר, זה שתי מצוות, שימו לב שיש כאן איזה סיפור אחד שהוא משותף לשתי הדברי חכמים. שקצת שלנו ניצח הרבה שלו. הוא הגיע עם שלם, כמו גדול, 10,000 כיכר כסף. אתם מבינים לבד שבאים לקנות עם שלם מהחשוורוש, כן, אז לא קונים אותו ב-500 שקל. זה צריך להציע הצעה שוות ערך, כן, לא הצעה מבזה. הוא הציע הרבה כסף. הוא נתן הרבה כסף, ואנחנו כנגד זה נתנו משהו קטן, משהו קטנטן, זה מה שאנחנו נתנו כנגד. והקצת שלנו ניצח את ההרבה שלו. אז זה, איך אומרים, דיברנו פה רגע על פורים, כן? על כל הנושא של פורים, להיכנס לאווירה, אבל אנחנו בעצם לא על זה מדברים, זה לא יהיה הנושא שלנו. מה, הנושא שלנו זה הקצת שלנו, איך יש בכוחו להכריע כל כך הרבה שלו? אמן באמת מסר את הנפש כדי להשמיד אותנו. הוא עשה הכל בשביל זה. ואנחנו עשינו לכאורה מצוות העומר, בסדר, מצווה. כמה היה פה לכל אחד? מחצית השקל? אז זה איך עם ישראל ניצל בזכות מעשה קטן. לפעמים מעשה קטן יכול לגרום לצרות חמורות מאוד אצל עם ישראל. אומר המדרש תנחומה, אמר רק אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה נתת לי רשות לומר לפניך שנאמר, ויאמר השם אלוקים, במה אדע כי יירשנה? אתה מבטיח לי את ארץ ישראל, לזרעך אתן את הארץ הזאת? אז הוא אמר לו, אתה יודע, אתה אומר לי, לזרעך אתן את הארץ הזאת, יש פה הבטחת הארץ, אבל יש פה בעיה, אין לי זרע. אני אדם זקן ואין לי בכלל ילדים, לאיזה זרעך אתן את הארץ? במה אדע כי יירשנה? אמר לו, ידוע תדע. אמר לו הקדוש, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. ככה כתוב בתורה.
אומרת הגמרא, אומר המדרש, אוי לאדם שמוציא דבר מתוך פי ואינו יודע איך מוציאו. אדם מדבר משהו, צריך להיזהר טוב טוב עם הפה, להיזהר עם הפה. שאברהם על שאמר במה ידע, השיבו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אין לנו בכלל מושג שמץ, כן, מה עם ישראל עבר ב-210 שנה האלה שהתכזז מ-400 ל-210 שנה בסופו של דבר כמניין רדו. 210 שנה שעם ישראל במצרים, כמה עם ישראל סבל במצרים. מי שלא גמר את מכסת האבנים שלו, הם לוקחים לו ילדים, את הילדים שלו מהבית והם מכניסים את זה בכותל, בקירות. הם נרצחו, אחשוורוש סבל ממחלת אור. כתוב שהיה רוחץ כל יום באמבטיה מדם של ילדים. כך אמרו לחרטומים, זה ירפל לו את האור. תנסו כל יום למלא אמבטיה בדם, משהו. יהודים נטבחו שם בכמויות, במיליונים, מיליונים, מיליונים, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, שישה בקרס אחת, זה היה שם ריבוי לא טבעי. בסופו של דבר יצאו 600,000 גברים. ב-210 שנה יצאו מתרבות המון. נרצחו מיליונים, מיליונים. זה צער הרי שאין לו, אין לו סוף. כן. תראו בפסוקים, השם שמע את נעקתם, ויצעקו, ויזעקו, כל מיני לשונות של זעקה, צעקה. לא כתוב שהתפללו כזה, כמו שאנחנו מתפללים, בקשים. כן, זעקה תמיד זה על משהו ככה יותר כואב, צעקה זה, איי, זה כואב, כשכואב משהו אדם צועק. נעקתם, נעקה זה כשאדם חוטף איזה אגרוף בבטן ויוצא לו כל ה... איך אומרים, השרעפת מתכווצת, זה כאב. אתה לא מסוגל לצאת הכאב מראש, זה נקרא להיענק. לשונות מאוד קשים, על מה? על במה ידע כי ירשנה. הוא שאל במה ידע, אנחנו לא יודעים כוח מה רבה במה ידע, ואנחנו לא מבינים את, את השאלה ואת התשובה בכלל. אבל בלי להיכנס לעומק מה, היה שמה, מה הייתה שם הטעות ומה היה שם הנושא, אבל יהיה אשר יהיה. הוא בא ואמר במה ידע, אדם צריך להיזהר איך הוא מוציא דברים מפיו. על במה ידע קיבל ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדו ועינו אותם 400 שנה. שם עכשיו, חז"ל אומרים, הוא מוציא מהפה, לא צריך לדעת איך להוציא. 400 שנה? מיליונים של אנשים נרצחים? צער אין קץ של אנשים? במה ידע? אנחנו רואים שיש פה איזשהו משהו. עם ישראל ניצל מהשמדה, עם מעשה קטן, לא מעשה גדול בכלל. עומר, אמר לו, עומר הקטן שלכם, העשר מאה שלכם, ניצח 10,000 כיכר שלי. משהו קטן מנצח משהו גדול. אבל גם מעשה קטן יכול לגרום לצרות גדולות, באותה מידה בדיוק. אמר אבא, זאת אומרת התוקע לשיר, יצא. זה גמור בראש השונה. הגמרא אומרת שאדם שתוקע בראש השנה לשיר, רש"י אומר, מה זה לשיר? לשורר ולזמר. אדם לא יודע מה עבר עליו בראש השנה, הוא רוצה לעשות קונצרט שופרות. קונצרט שופרות, אני פעם, כן, אותי לימד לבר מצווה היהודי, מאוד יקר, שבעבר שלו היה שחקן תיאטרון. ובתור שחקן תיאטרון, באחד ההצגות הוא סיפר לי שהוא היה תוקע בשופר. אבל זה לא סתם, אלא באותה הצגה הוא היה צריך לתוקע עם שתי שופרות במקביל. הוא היה באמת, הוא גם היה בעל תוקע אצלנו בבית כנסת בבת ים. היה אדם מיוחד מאוד. ואדם פה עושה תקיעת שופר, לשורר ולזמר, עושה קונצרט שופרות. תארו לעצמכם, נכנס את כל עם ישראל בראש השנה, לא שופר בבית כנסת. קונצרט שופר. טו, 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 טו. רב אומר יצא. יצא, כל עם ישראל שמע את תקיעת שופר הזאת, יצא ידי חובה. זה עד כדי כך, אם אחר כך מישהו רוצה לברך על שופר, זה ברכה לבטלה, הוא כבר יצא ידי חובה. יצא ידי חובת המצווה. מי שתוקע בשופר בראש השנה לשורר ולזמר, יצא ידי חובה. אנחנו יודעים ש... כן, מה זה ראש השנה? ראש השנה, כמו המילים שלו, זה ראש של השנה. אז אנחנו אומרים, איך מישהו, שאלו מישהו, מה זה ראש השנה? יגיד ראש, מה זה המילה ראש? הוא יגיד לך, לא ראש, כמובן, תחילת השנה. חז"ל יכול לקרוא ליום הזה תחילת השנה, קראו לזה ראש השנה. ראש כי זה ראש, כמו שלגוף יש ראש. כן, אדם לא משנה לאן הוא הולך, מה הוא עושה עם הידיים, הרגליים, כל איברי הגוף. הכל נמצא, עוד לפני שזה יוצא לפועל עם הגוף, זה נמצא בראש. בראש נמצא הכל עוד בכוח. בפועל הגוף יוציא את הכל אל המעשה. אבל כל מה שהגוף יצליח ויעשה אי פעם,
נמצא בקונטרול איפה? בראש. ראש השנה זה אומר שכל מה שיקרה בשנה נמצא ביום הזה, בראש. נמצא בראש. אחר כך זה יצא לפועל בכל השנה. מראשית שנה ועד אחרית שנה, כמו שהחזל דורשים. מראש השנה עד ראש השנה. הכל, הכל, הכל נמצא איפה? ביום הזה. הכל נמצא על הכף. ונתנה תוקף קדושת היום. זה פיוט ש... כתב אותו רבי אמנון ממגנצה. סיפור, סיפור טרגי היה עם רבי אמנון הזה. אחד מהראשונים, ימי הביניים. אז הוא כתב, ונתנה תוקף קדושת היום כי הוא נורא והיום. ובוא תנסה מלכותיך, ויקון בחסד כיסאיך, ותשב עליו באמת. אמת הוא כי אתה הוא דיין ומוכיח ויודע ועד וחוטא וחותם וסופר ומונה ותזכור כל הנשכחות. ותפתח את ספר הזיכרונות ומאליו יקרא וחותם יד כל אדם בו. כל אחד מאיתנו כתוב בספר הזה. והזיכרונות של כל מה שהיה בשנה הקודמת, הכל עולה, הכל צף עכשיו, הכל על השולחן. ובשופר גדול יתקע וכל דממה דקה ישמע. ומלאכים יחפזון, וחיל ורעדה יוחזון. המלאכים רועדים, חיל ורעדה יוחזון. יש שופר, המלאכים רועדים בראש השנה. מלאכים, אין להם עבירות, ומה הם מפחדים? אנחנו לא יודעים מה זה ראש השונה. אנחנו עסוקים בסימנים, יש לך קרה, יש לך זה, יש לך פה, כל ה... זה מה שאנחנו מתעסקים. מלאכים רועדים, חיל ורעדה יוחזון. ויאמרו הנה יום הדין לפקוד על צבא מרום בדין. גם צבא מרום, כן, כל השמיים, לא רק בארץ זה יום הדין. יום הדין הזה הוא גם על השמיים. וכל הבאי השמיים רועדים, רועדים ביום הזה. כי לא יזכו בעיניך בדין. במידת הדין, אפילו המלאכים לא יזכו. שמעתם דבר כזה? אז מה אנחנו נגיד? ראש השונה? פחד, אה? וכל באי עולם יעברו לפניך כבני מרון. הכוונה היא אחד אחד. כל יהודי מגיע תורו, אחד אחד. נו, אז איך יוצאים מהדבר הזה? יום הדין, יום הדין, זה פחד אלוקים, איך יוצאים? אז הגמרא בראש השנה אומרת, מה אנחנו עושים? תוקעים בשופר. ותוקעין ומריעין כשאין עומדין, כדי להרבב השטן. כתוב שלעתיד לבוא, כן? ביום ההוא יתקע בשופר גדול. ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים מארץ מצרים, והשתחוו לה' בהר הקודש. כשיבוא המשיח, יתקע בשופר גדול. אנחנו לא תוקעים בשופר גדול, אבל יש שופר. אבל השופר הזה מזכיר את השופר הגדול. וזה, השופר הזה הוא יסמל ליצר הרע שתם זמנו. תם עידן, נגמר סיפור היצר הרע. לעתיד לבוא כתוב, הקדוש ברוך הוא לוקח ליצר הרע ושוחתו. וזה היצר הרע מפחד מהרגע הזה. כשהוא שומע את השופר שלנו, השטן מתבלבל, כי הוא מפחיד. כשנכנס ראש השנה, אנחנו צריכים לפחד, והמלאכים מפחדים. כולם מפחדים, כולם רועדים. אנחנו עכשיו מפילים את הפחד על השטן, שהוא, כשהוא מעלה לקטריג אלינו, הוא מבועל עכשיו. ואומר רבי יצחוק, כל שנה שאין תוקעים לה בתחילתה, מרעין לה בסופה. אם אין תקיעת שופר בראש השנה, זאת תהיה שנה רעה מאוד לעם ישראל. תהיה שנה רעה מאוד לעם ישראל. אין לנו קיום בלי השופר. כל ראש השנה שלנו יושב על השופר. יושב על השופר. יהודה ברבי נחמן פתח. עלה אלוקים בתרוע, השם בכל שופר. זה פסוק. בתהילים. בשעה שהקדוש ברוך הוא יושב ועולה על כיסא דין. בדין הוא עולה. אין לנו מושג מה זה דין. אנחנו מכירים רק רחמים. אבל בעצם בראש השנה, בתחילה עלה המחשבה לבוראו בדין. בדין, מגיע או לא מגיע? מי יכול להגיע עד שמגיע לו משהו? על מה? כולנו בדפיציט, כולנו באוברדרפט. הוא עולה בדין, בדין הוא עולה, זה פחד. מה איתם? עלה אלוקים בתרועה. הקדוש ברוך הוא עולה על כיסא דין. ובשעה שישראל נוטלים את שופריהן ותוקעים לפני הקדוש ברוך הוא, עומד מכיסא הדין ויושב בכיסא רחמים. תקיעת שופר, הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. פתאום לא שואלים מגיע, לא מגיע. פתאום שואלים איך אפשר לעשות עם הבן אדם הזה איזשהו משהו, יפתח לו איזה קו אשראי, לא מגיע לו, ניתן לו קו אשראי, איזה הלוואה. ניתן לו תזרים, שהוא יוכל לעבור עוד שנה, ניתן לו חסדים, לא מגיע לו, אבל ניתן לו. כי אולי השנה הזו יתפוס את עצמו, אולי יעשה עם עצמו משהו, מי יודע.
פתאום כל המשב של ראש השנה, כל המזג, הכל משתנה, מכיסא דין לכיסא רחמים. איך? זה עם שופר. זה עם שופר. דכתיב, השם בכל שופר, עלה אלוקים בתרועה. אלוקים זה מידת הדין. השם, שהקודם י' כ' ו' כ', זה שם של הרחמים. השם בכל שופר. כשיש שופר, זה נהיה כבר מידת הרחמים. הוא מתמלא עליהם רחמים, הוא מרחם עליהם, והופך עליהם מידת הדין לרחמים. זה הקיום שלנו. אנחנו כל שנה, אנחנו שופר. זה שופר. אז שופר זה דבר גדול מאוד. כן, תסתכלו במקובלים, איזה כוונות יש בשופר, איזה כוונות, פחד. מה צריכים לכוון? כל העולמות, כל הזה, תקיעת שופר, זה לא... אבל אתם מבינים שאם כל עם ישראל ביחד הולכים לקונצרט בראש השנה ותוקעים שופר לשורר ולזמר, כל מה שאמרנו קורה. הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. הוא מתמלא רחמים עליהם, על מים, בקונצרט עכשיו. הוא תוקע לשורר ולזמר, הוא תוקע. אפשר להבין דבר כזה? זה לא צחוק יום הדין, מלאכים רועדים. חילו רעדיי וחזון. כי לא יזכו לפניך בדין. זה ראשונים כותבים את זה, זה מדויק הלשון. נכון, למדנו, ראשונים מדברים כל מילה חודד. לא פרפרזות, לא... זה לא סיפורים. חילו רעדיי וחזון, ויאמרו, הנה יום הדין. כי לא יזכו לפניך בדין. הם רועדים. מה שייך מלאך? מה, מה, על, איזה עבירה הם עשו בדיוק? מה הם עשו שם בדיוק? זה, אנחנו לא מבינים בכלל מה זה דין, אנחנו לא מבינים מה צריך להיות, אנחנו לא מבינים כלום. אבל זה ככה. ויושב לו איזה יהודי, ואמר רבא, התוקע, כן, מי שתוקע בשופר, כן, לזמר, לשורר, לזמר, טו-טו-טו, עושה מבסוט מהרעשים שיוצא לו. יצא, יצא, גמרנו. יצא את המצוות היום. לך אכול בשמחה לחמך. זהו, גמרנו, לך, נעשה את הסימנים, הכל בסדר. איך אפשר להבין דבר כזה? אפשר להבין דבר כזה? אבל פה בעצם נמצא דבר שאנחנו, איך אומרים, פתיחה לנושא של יהדות, כן, כולנו עם כיפות על הראש, ברוך השם, וכולנו שומרים כמה שיותר ומשתדלים. אנחנו לא מבינים כלום. אנחנו באמת לא מבינים כלום. אדם, הקדוש ברוך הוא לקח את האדם וברא אדם, ואנחנו צאצאי האדם הראשון. אדם זה יצור ענק. יצור ענק. תדמיינו, כן, שיש לכם, פתאום נכנס פה אלינו לחדר פה עכשיו איזה אחד, איך אומרים? סמי גורילה. הוא לא צריך להתכוון, אבל אם הוא עובר לא בעדינות ליד מישהו, הוא פשוט מעיף אותו. הוא לא התכוון ואפילו לא יפעיל כוח, אבל זה התוצאה. הוא גדול, הוא מסיבי, כל תנועה שלו מזיזה. אנחנו אנשים, נראה לנו מי, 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 אנחנו על עצמנו. יש בחינות שזה נכון. אבל אחרי כל כמה שאנחנו, מה, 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 אנחנו עדיין ענקים. אתה תיקח שופר בראש השנה, כן? אמר רב, אז זאת אומרת, אתה תוקע לשיר, הוא עושה פה, הוא רוצה לראות איזה רעש זה עושה, טו, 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 עושה ככה, משחק עם השופר. אמר לו, אתה יודע מה עשית עכשיו? עשיתי מוזיקה. עזוב את המוזיקה. אתה הזזת את הבוי, רואה להם עכשיו מכיסא דין לכיסא רחמים. המלאכים נרגעו, חמצה לעוד שנה. אתה אמיתי, אתה עושה צחוק. לא, זה מה שעשית. זה מה שעשית. אם עשית את זה עם כוונות, אם עשית את זה עם תשובה, אם עשית את זה עם... בכלל. לא דיברנו. אבל עזוב את הכל, לא כיוונת, לא חשבת, לשיר, לשיר. טוטו פי פי פי, כך עושה עם השופר, משחק. כל המערכות, מפה עד קצה כל הריקים, הכל זז, הכל משתנה, ראש השנה, הוא מזיז תהליכים, אדם אפילו לא מודע לזה מה הוא עושה. זה בן אדם. המן הוא גוי. כן, ראשית גויים המלאק, זה ראש הקומה של השבעים אומות, זה המלאק. ראשית גויים המלאק, ואחריתו עדי עובד. אבל הוא הראשית, ואנחנו גם. אנחנו גם נקראים ראשית. עם ישראל נקרא ראשית תבואתו. אנחנו ראשית של הקדוש ברוך הוא גם כן. בני בכורי ישראל. ככה אנחנו נחשבים. אנחנו ראשית והם ראשית. הראשית הזו, כמה שהוא ראשית, 10,000 כיכר, כסף, אשכול, דיו, עושה המלאכה, ייכתב לאבדם, הוא מבקש שנקנה אותם, שלהם, שלהם מזומן. עם ישראל מקרבים עומר. עומר!
קומץ שעורים. כמה גרושים? כמה זה עולה? שום דבר, כלום, כלום. כמה יש לכל יהודי בתור זה? כלום. אנחנו מביאים מחצית השקל. כמה כל יהודי כבר הביא? 20 שקל, אפשר לחשוב. אתה מסתכל על ה-20 שקל, 20 שקל אולי זה לא הרבה. אבל יהודי זה משהו גדול. כל דבר שנוגע ביהודי זה משהו גדול. זה משהו ענק. ברגע שזה שייך לנו, זה הופך להיות חלק מהמציאות של העולם שלנו, מהחיים שלנו, זה משהו גדול, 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 גדול. זה מפעיל, זה משנה, זה הופך את העולמות. זה מה שאנחנו. זה מה שאנחנו. אברהם אבינו, זה נכון, אברהם היה אדם גדול, ואנחנו לא יודעים מה הוא אמר, מה כל כך גרוע במה שהוא אמר, במדע כי רשנה. צריכים ללמוד סוגיה בפני עצמה. אבל קשה לנו להבין איך בתוך במה עדה מקבלים ידוע תדע 400 שנה ועבדום ועינו. כן, אנחנו לא יודעים מה זה בן אדם, אנחנו לא יודעים מה זה יהודי, אנחנו לא יודעים. אבל מילה, מילה, קטנה, קטנה, קטנטנה. מי שנשוי קצת מבין על מה אני מדבר. איך שמילה קטנה יכולה לעשות איך רובן, אופר לו את הבית. הוא לא יודע אחר כך פיצוצים, לא יודע איפה זה בא, מה קרה. כן? מייקר את כל מילה שאתה אומר. כל מילה. ומילה שאתה בקושי מתכוון, כן התכוונת, לא התכוונת, שכחת שנייה אחרי. אצלה זה חץ לתוך הלב. מילה זה הרבה. ומילה של יהודי, זה משפיע. אם אתה תוקע בשופר לשיר, הזזת את הבוררו מכיסא לכיסא, שינית את כל המצב עכשיו. מדין של פחד, עכשיו זה רחמים, הקדוש ברוך הוא כולו מתמלא רחמים עלינו, איך אפשר לעזור לנו, לתת לנו עוד שנה, בחן, בחסד, ורחמים, הכל, את כל השפע, נפתחים שערי שמיים, נפתחים האוצרות, הכל נפתח, זה בלי כוונה מטוטוטוניה. אז תחשוב, כל דבר שאתה עושה, זה משהו גדול, זה משהו גדול. ביטחו בהשם עדי עד, כי בקה השם צור עולמים, צור זה יוצר, עולמים, יוצר עולמים, יוצר עולם היה צריך להיות כתוב, עולם, מה זה עולמים? מדובר פה על שתי עולמות. דרש רבי יהודה בר אילאי, אלו הם שני עולמות שברא הקדוש ברוך הוא, אחד בהי ואחד ביוד, כי בקה ביוד והי, צור עולמים, יצר שתי עולמות, זה בעצם מה שכתוב כאן. כשהוא אומר אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם, אל תקריא בהי ברעם, אלא בהי ברעם. העולם הזה נברא באות הי, העולם הבא נברא באות יוד. אז כי בקה השם צור עולמים ביוד והי, יצר השם שתי עולמות, העולם הזה והעולם הבא. העולם הזה באות הי, העולם הבא באות יוד. אות הי, תשימו לב, כן, מכל המוצאות של הדיבור, זה האות הכי רכה, הי. זה בעצם כמו נשיפה של אוויר. היי, אנחנו בגלל שזה כוח קשה לנו לעשות את זה, אנחנו משמיעים את זה כמו א' כל הזמן. מדברים בצורה לא תקינה. אבל היי זה העולם נברא באותיות. בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. בעשרה מאמרות, ויאמר אלוקים, ויאמר אלוקים בדיבורים. דיבורים זה בנוי מאותיות. כל האותיות שבעולם, כל האותיות, הם כולם זה היי עם איזשהו נקודת מה. ההיי זה בעצם הנשיפה. היי שתעצר בגרון, תוציא היי, עין, חית, כן? ויוציא את ההיי, אם אני אעצור אותה בחך, זה יהיה אצל לנו ריש גרונית, או חף, או כל האותיות האלה, אני אעצור אותם על הלשון, זה יצא דתלנת, אותיות דתלנת, בומף. אבל כל האותיות זה תמיד זה היי, זה נשיפה, עם איזשהו משהו תוספת. העולם הזה נברא בהיי. באות הכי רכה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו רואים סביבנו, המציאות הכי נוראיות וגדולות, זה הכל תוצאה של האות הכי רכה. זה האותיות. אם זה אות, תחשבו, אז מה זה מצווה? אם האות הכי רכה באלף בית, כל מה שהיה, כל מה שיהיה, כל העולם הנפלא הגדול הזה, הכל זה תוצאה של נשיפה. היי, האות הכי רכה, אות. זה מה שמחזיק את העולם הזה, נברא באות היי. אז מה זה מצווה אחת? מה העוצמה שלה? מה העוצמה של מצווה שיהודי עושה, אפילו בלי כוונה? אני לא מדבר עכשיו לשם שמיים, לשמע. בלי כוונה בכלל, תוקע לשיר. הוא עושה קונצרט עכשיו, הוא טו-טו-טו-טו. אמר רבא, מכאן עומד הגמרא, מצוות אינן צריכות כוונה.
מצווה לכוון בכל מצווה, אבל מצווה גם בלי כוונה זה מצווה. הוא לא כיוון, הוא כמה זאת שיר. עשית מצווה, חביבי. כי אתה יהודי. אתה יהודי, אתה אדם גדול, אתה נוגע במקומות שאפילו שאתה עושה בלי כוונה, זה משפיע מאוד. משפיע מאוד. תסתכלו על התוצאות של האות ה. האות ה בראה, הרי עם האות ה בורא עולם ברא את העולם הזה. אם לוקחים את העולם הזה מכל הדברים הגדולים והנוראים שיש כאן, ואנחנו יורדים לרמה של גרעין, של אטום, אטום, שזה גרעין של החומר האנושי, גרעין, שכל מה שיש, ומבקעים אותו, זה פצצה. זה פצצה שמחריבה. תראו איזה עוצמה יש בגרעין של פרט, לא נראה בעין בכלל, בגרעין של בגרעין אחד של מה שנברא באות ה'. אם חומר בקיע יכול לעשות כזה חורבן, שהאות ה' בראה הרי אין סוף אטומים, לא אחד. לבקע אחד כזה זה פצצת אטום, אז בן אדם, חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לישראל שנקראו בנים למקום, לא, זה ש... ואנחנו לא עושים היי, אנחנו עושים מצוות. מצווה זה לא... זה בכלל, זה פאזות אחרות לגמרי. כשניגשים ליהודי, כן, קודם אחר, עם מה אתה עובד? כן, אתה עולה על כלי. אתה צריך לדעת, זה טרקטור, זה מכונית, זה טוסטור, זה קורקינט, על מה אתה עולה? צריך לדעת, זה כל כלי מתפקד אחרת. יהודי זה D9, זה לא צריך... אתה יודע לזה כלי אתה יושב? תחשבו. יהודי תוקע, זה לא, לא עולה על הדעת. המלאכים רועדים, בורא עולם על כיסא דין. דין, פחד. שבי יהודי עושה טו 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 טו, מעביר את זה. זה לא נתפס. לא נתפס. אבל זו המציאות. זו התורה שלנו. ככה בורא עולם מלמד אותנו. ושוחד לא תיקח. התורה מצווה אותנו, אסור לקחת שוחד. אינו צריך לומר שוחד ממון, אלא אפילו שוחד דברים נמי אסור. לדיין אסור אפילו לקחת שוחד דברים. לא רק כסף שוחד בתוך מעטפה. אפילו שוחד דברים אסור. למה? מדלא כתיב בצע לא תיקח. אם זה היה בצע, בצע זה כסף. לא כתוב בצע לא תיקח, כתוב שוחד. כל שוחד שלא יהיה, כל שוחד בעולם. אסור לקחת. אומרת הגמרא, איך ידע משוחד דברים? תן לי דוגמה של דבר שהוא לא כסף וזה שוחד. איך ידע? איך זה יכול להיות? מה? אומרת הגמרא, כי עד שמואל. שמואל, אז אנחנו מדפדפים בהיסטוריה לתחילת תקופת האמוראים. שמואל, תלמיד של רבי, פחד אלוקים לחשוב על זה. ראשוני האמוראים. כי עד שמואל ועובר במעברה. שמואל עבר על הגשר. עכשיו זה היה גשר צער. עתה הוא גברה, יאיב לידי, הגיע איזה חדם על פעוד הרב, אני אעזור לרב, אני אתן לו יד, שלא ייפול, למים, נתן לו יד. תמך אותו, שמואל ידע ללכת לבד, אבל נתן לו יד. אמר לו שמואל, מה יבדתך, מה, למה הגעת לכאן? אתה לא מכיר אותך מפה, מה, למה הגעת? אמר לי, דין היית לי, אמר לי, יש לי דין תורה, אני באתי בדיוק לרב, לדין תורה, בדיוק, הרב בדיוק עבר. יש לי דין תורה. אמר לי, פסין הלך לדילנה. אמר לו, אני לא יכול כבר לדון אותך, מצטער. אתה צריך למצוא דיין אחר. אני כבר משוחד. נתן לו יד, אפשר לחשוב, לא יצא לו את החיים, לא נתן לו... נתן לו יד. היה נחמד איתו. העיר לו פנים לשמואל. מה, שמואל היה אדם צדיק? מה, יש שאלה שהוא יתה את הדין עכשיו? הוא יתה לו את הדין? יפסוק לו שלא כדין? יפתור אותו אם הוא חייב, או יחייב אותו, או שיזכה אותו במה שלא מגיע לו. יש צד כזה? שמואל, יש דבר כזה? שמואל זה מלאך, שמואל זה שרף. זה שרף. המוראים, אין לנו הצגות לך להבין מה זה האנשים האלה. אז היה נחמד אליו, אפשר לחשוב, היה נחמד איתו, עבר איתו דק. שמואל אומר לו, אני בן אדם, אני אדם. אתה רק נגעת בי, נתת לי יד, נגעת בי. זהו. זה כבר השתנה. מעשה קטן, קטנטן.
יש לו השפעה כבירה, ששמואל אומר, התורה מזהירה אותי. התורה לא דיברה אל אייל וקסלר דווקא, היא דיברה אל כולם, עד מוישה רבינו. שוחד לא תיקח. נגיע, נגעת ביהודי, נגעת ביהודי, עשית לו טיפה טוב, טיפה לרצבת לו את היד. כבר לא יכול לדון אותך יותר. מעשה קטן, נגיעה ביהודי. הממרה ויעתי וקדאין דינה. הממרה ישב בדין, ופתאום קרה משהו שיכל לקרוא. מה קרה? פרח גד פרש, נוצה, עפה לו על הראש. לכלוך כזה, נוצה קטנה. עתה הוא גברה, שק לה, הגייס בן אדם, אמר לו, כבוד הרב, יש לה רב כאן איזה נוצה. צ'יק, קח לו אותה. אמר לי, מה יבדתיך? אמר לו, למה אתה, איך הגעת? כאילו, מה אתה מחפש כאן? אמר לדין היית לי, יש לי דין תורה, אני עומד בתור. אמר לפסין הלך לדינה, אני כבר לא יכול לתום אותך יותר, מצטער. אני כבר לא יכול, צריך לדיין אחר, אני כבר לא יכול יותר. כך לא נוצא. זהו, המאמר כבר, שוחד. הוא כבר יתת את הדין. כן. תורם הזה בן אדם. התורם הזה רע, שוחד לא תיקח. בגמרא יש עוד הרבה סיפורים. הדף מוגבל לי, אני לא יכול להביא את הכל. הגמרא מביא הרבה סיפורים על שוחד. סוגי שוחד שונים, דברים. נגמר, נגמר. ונתתי עשב בשדך לי והמתך ואכלת ושבעת. ישמרו לכם פנפתי לבבכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם. אנחנו אומרים את זה בקריאת שמע פעמיים ביום לפחות. אז ונתתי עשב בשדך לי והמתך ואכלת ושבעת. אכלת ושבעת, ישמרו לכם פנפתי לבבכם. אומר רש"י על המקום. כיוון שתהיו אוכלים ושבעים, ואכלת ושבעת, בטן מלאה, כל טוב. ישמרו לכם שלא תבעטו של אדם מורד בקדוש ברוך הוא, אלא מתוך סבייה, שנאמר פן תאכל ושבעת, ובקרך וצונך ירביון, מה אומר אחריו? ורם לבביך, ושכחת את השם אלוקיך. ושרתם, מה שיקרה מזה, אתם תסורו, ממה? אומר רש"י, לפרוש מן התורה, מתוך כך ועבדתם אלוהים אחרים. התורה מזהירה אותנו, להגיע לעבודה זרה, לעבודה זרה, בונה באמת, זה הגזמנו. להיות רוצח, צריכות עבירות, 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 מגיעים בסוף לדברים חמורים. אתה אומרת לא. ואכלת ושבעת, מת את הכרת, בוא נע, אתה בסיכון גבוה. אתה בקבוצת סיכון. למה, ריבונו של עולם, למה? כולה אכלתי, ברכתי לפני, ברכת המזון אחרי, מה קרה? לעבודה זרה. נו, הגזמנו. לא, זה אומרים בקריאת שמע. ואכלת ושבעת, ישמרו לכם בנפתי לבבכם. אכילה ושביעה. דברים קטנים, קטנטנים, ביומיום שלנו, שאנחנו בכלל לא עושים לזה לב. אנחנו נתנו סף הרגישות שלנו לעבירות, זה החל מלשון הרע נוראי, לא מוצדק. אם זה מוצדק, ספק לתועלת, זה כבר מצווה. אין לנו סף רגישות ש... רש"י מזהיר מלאכול ולסבוע. משולש פיצה, לא דיברנו. שתי משולשים, חצי מגע, שלושת רבי, התחלת לדבר. סיכון גבוה, בקבוצת סיכון, כמו שיש בקורונה, קבוצת סיכון, זה קבוצת סיכון. למה? עבודה זרה, לא פחות. התורה אומרת לנו. ואכלת ושבעת, זה מה שאנחנו אומרים, כל יום צריכים לחשוב על זה, כשאומרים את זה בקריאת שמע. ואכלת ושבעת, ישמרו לכם פנפתי לבבכם. איך הגענו לזה? מאכלת ושבעת, זה הכל. נגיעה קלה. מעשים קטנים, כל דבר, תבינו, כל דבר שנוגע לאדם בסדר גודל שלנו, אנחנו, צריך כל אחד לדמיין את עצמו כמו איזה ענק, שכל צעד שלו, כן, כל מדרך כף רגל שלו, האדמה רועדת, בניינים זזים. והוא הולך, בום, בום. כל תנועה לא עדינה, נגעת במי, אתה שובר עולמות, אתה מזיז דברים. לא, אבל אני לא יודע, לא, בכלל לא התכוונתי, לא חשבתי, זה לא משנה. סיבה ותוצאה. אתה יצור ענק. אתה יכול להזיז את הבירוילו מכיסא לכיסא, בטו-טו-טו של השיר, אתה יודע? אתה יודע מה זה כשאתה אוכל ושובע? מה יכול לקרוא מזה? אתה מתחיל להיות יותר מדי טוב. קבוצת סיכון לעבודה זרה. לא פחות. עבודה זרה, כן, אני חושב שגיד טוב, היום אין לנו עבודה זרה. עבודה זרה זה הכוונה היא לא לעבוד את הבירוילום.
יש אחד שעושה את עבודה זרה, יש כאלה, תראו פה, בזה של הכושר. תביא לי זורן. די, כבר מספיק, כולך כבר שירים, תלך הביתה, אתה לא. יש עבודה זרה כזו, יש עבודה זרה של כסף. מה עם הכסף? מה עם הכסף? מה עם הכסף? כסף. זה גם עבודה זרה. אלוהינו למעשה ידינו. איך עשית את זה? בעשר אצבעות, אבל זה לא ירד מהשמיים, זה אני. עשר אצבעות, אתה כמה למדתי? תמיד אני אומר לכם את זה, אבל זה אמת לאמיתה. אם אני מצליח, איך הצלחת? או, מה אתה? איך הצלחתי? מה אתה? עכשיו אתה מגיע, אתה יודע מה היה פה לפני כן, מה עשיתי, כמה למדתי, כמה זה. ואם לא הצלחתי, אמרו לו, נו, איך קרה? הכל משמיים. פשלות זה הוא. ההצלחות זה אנחנו. זה עבוד אזור. זה עבוד אזור, לא צריך... אלוהינו למעשה ידינו. עבודה זרה לובשת צורה ופושטת צורה, לובשת צורה ופושטת צורה. כל דור ודור עם השגונות שלו, אבל זה עבוד אזור. יש אנשים שהם עבוד אזור שלו, זה דברים אופנתיים. יש אחד עבוד אזור שלו, זה התענוגות שלו, הטייבס שלו. שוגע על זה. בהול. כל אחד עם היצר אורש שלו, אבל זה, ואכלת ושבעת. ברגע שאדם מתחיל להרגיש עם עצמו יותר מדי טוב, הדבר הראשון שהוא שוכח ממנו זה אבוי רואי לו. תנסו להתפלל מעומק הלב כשאתם אחרי ארוחה טובה. קשה. שתי סתירות מצלצלות, את הצערה, פתאום טלפון מבהיל, פתאום הוא... פתאום יש בוי רואי לו. פתאום יש השם. אבל האדם שמתחיל להרגיש טוב עם עצמו, הדבר הראשון שהוא מאבד בו תחושה, זה בו... תחושת של הבורא. הוא לא מרגיש בו ירא. מרגיש אני. אתם תראו, אדם שהוא גומר לאכול, אדם בא לאכול הוא ככה. הוא גומר לאכול מפוצץ, כולם ככה על הכיסא. כבודו מלא עולם. זוז, זוז, זכוף לי כאן. זוז, אתה לא רחב לי. זכו חלונות. הבית פרחנוק לו. זו תחושה. אדם. אמר לאביי, אלא מעתה ישן בשמיני בסוכה. אדם שהולך לישון בסוכה בשמיני עצרת. שמחת תורה שלנו. הוא אמר לרבה, תשמע, אם אדם ישן בסוכה בשמחת תורה, לפי דבריך שאמרת שמצוות אינן צריכות כוונה, לכאורה הוא יעבור על בל תוסיף. עבירה. איזה עבירה, ריבונו של עולם, לא היה מקום בבית, ישן בסוכה. היו אורחים, יש שם בסוכה, היה סוכה הרי, פנו סוכה בחצר, יש שם בסוכה. אמרו, לפי דבריך, זה איסור בל תוסיף, אסור לעשות מצווה שלא בעיתה, רק בעיתה. אמר לו רבה, לא, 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 לא. אמר לאבא אלה, מתי הישם בשמיני בסוכה, שלא לשם מצווה, סתם. ילקה, יקבל מלכות, יש לו, עשה עבירה. אומר רשי, שהרי הוא עובר על בל תוסיף. אמר לו הרב הלא לא, בשמיני עצרת זה לא... שאני אומר מצוות אינו עובר עליהן אלא בזמנן. אז רשי אומר, מתי עוברים בל תוסיף בזמן, למשל. אדם שלוקח בבוקר תפילין, במקום ארבע פרשיות, מכניס עוד פרשייה חמישית, הוא מחמיר, הוא מכניס עוד פרשייה, שיהיה ככה על בטוח. חמש פרשיות, זה בל תוסיף. זה עבירה. אדם שבמקום ארבעה מינים, מוסיף מין חמישי, שיהיה יפה, שם גם תפוח, שיהיה יותר מרשים. ארבע, למה ארבע? חמש, כל הלב. בזמן של יש המצווה, בזמן המצווה, אם אתה מוסיף על המצווה, זה בל תוסיף. יום אחרי, זה לא בזמן, לא בזמן לא. אז יש כלל כזה, שלא בזמנן אין בל תוסיף. אבל אם לא היה את הכלל הזה של לא בזמנם, לא היה את הכלל הזה. לא היה את הכלל. גם רבא היה מסכים שמי שיושן, כן, בשמיני עצרת, בשמחת תורה, לא היה מקום בבית, שם בסוכה. אני הייתי במלון קורונה, הייתי בשמחת תורה. מלון קורונה. עכשיו, המלון, ככה, מסוכות לזה, כולנו בסוכה, והמלון היה מפוצץ. לא היה מקום בחדר אוכל, כי חדר אוכל אחד היה בית כנסת, חדר אוכל השני גם היה בית כנסת, אבל הפכו אותו אחרי התפילה לחדר אוכל. המלון לא היה ערוך לזה. אז רצו שאנשים יאכלו בסוכה. אבל אסור. אז באו, פתחו, פסלו את הסוכה, עשו פסול בסוכה, הכר. זה יש כל ממש בהלכה. בן אדם יושב בשמחת תורה, בסוכה, כי אין לו מקום בבית, בלי קשר לסוכות, לא בכלל מתכוון למצווה, לא חושב על מצווה, והוא מודיע קבל עם ועולם, אני לא מתכוון למצווה.
יש שאלה של בעל תוסיף. רבנו שלא, אני לא עשיתי כלום אבל, מה תוסיף, לא תוסיף, אני לא מוסיף על כלום. לא עשיתי שום דבר. לא היה לי מקור בבית. המזגן התקלקל, חם אש, אני יצאתי לחוצה, יש טיפה אוויר. לא סוכה, לא חשבתי על סוכה, שמתי שלט, לא סוכות. מה יותר מזה? תראו מה זה, האדם יכול להיכנס למצב של עבירה מכלום שהוא עושה. אנחנו נדמה לנו שעבירות, כשהגיע לעבירות, צריך לעשות עבירות ככה, עסיסיות, כמו שצריך. מה העבירה פה בכלל? כן, יכול להיות עבירה גם כזאת. לנו אין מושג עם מה יש לנו עסק. אנחנו לא מבינים על איזה כלי אנחנו נוהגים, ואנחנו לא מבינים את המשמעויות שכל דבר קטן, קטנטן שאנחנו עושים. זה גם משחק הפוך. עכשיו תחשבו על כל מצווה שאנחנו עושים. אם אתה עושה מצווה בלי כוונה, זה מצווה. כן, בואו נקרא קצת בחזל. למה להגיד בעל פה? רבי יוסי אומר, אם נפשך לידע מתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא, אם בא לך ככה לדעת ככה, כמה, מה הצדיקים, מה מחכה להם שכר לעתיד לבוא, צא ולמד מאדם הקדמוני. אדם הקדמוני זה אדם הראשון. שלא נצטווה אלא מצווה אחת בלא תעשה ועבר עליה. אמרו לו, אל תאכל, והוא אכל. אל תאכל, והוא אכל. כן, תודו, איך אומרים, כמה דברים שמצווה לא לאכול, ואכלנו. דברים לא בריאים, או בלי ברכה, או שלא כיוונו בברכה. לא בסדר. זה חטא אדם הראשון. אמרו לו, אל תאכל, ואכל. הוא לא הרג מישהו, הוא לא גזל מי... אכל מה שאמרו לו, אל תאכל. זה כל העבירה שהוא עשה. כן, תודו, לא משהו... טוב. אז הוא עבר על מצווה אחת, שהיא מצוות לא תעשה. לא לאכול, ואכל. ראה כמה מיטות נכנסו לו ולדורותיו, ולדורות דורותיו עד סוף כל הדורות. אמרו לו, אל תאכל, והוא אכל. לא סוף העולם. לא סוף העולם. הוא מת בגלל זה. אשתו מתה בגלל זה. הילדים שלו מתו בגלל זה. אני ואתם נמות בסוף גם בגלל זה. בגלל זה. אדם הראשון באיזשהו מקום, הוא נידון כרוצח, כרוצח. כן? הוא אחראי לכל האנשים שמתים, שמתו, מתים וימותו. יש לנו הבנה מה זה? זה מפעם אחת שאמרו לו, אל תאכל ואכל. ראה כמה מיטות נכנסו, לו ולדורותיו ולדורות דורותיו, עד סוף כל הדורות. כאיזו מידה מרובה, מידה טובה או מידת פורענות? עכשיו אומר המדרש, מה יותר ממה, מידה טובה או מידה פורענות? כשהקדוש ברוך הוא פורע מאיתנו, או כשהוא טוב אלינו? איפה הוא יותר לארג', איפה הוא יותר פועל? מידה טובה. הווה אומר מידה טובה. אם מידת פורענות מועטת, הרי כמה מיטות נכנסו לו ולדורותיו ולדורות דורותיו עד סוף כל הדורות? השב מן הפיגול ומן הנותר והמתענה ביום הכיפורים על אחת כמה וכמה שמזכה לו ולדורותיו ולדורות דורותיו עד סוף כל הדורות? אם על עבירה אחת קטנה, כמה מיטות נכנסו לעולם, הרי זה מיליארדי, מיליארדי, מיליארדי אנשים מתים, סובלים, בגלל פעם אחת שמישהו אכל. מידה טובה גדולה יותר. אז אם אדם שב מן הפיגול, מן הנותר, כן? היה משהו שאסור, והוא לא עשה אותו. הוא יכל לעשות משהו שאסור, והוא לא עשה אותו, הוא התגבר. שמתם לב? הוא התגבר. כמו אדם הראשון שהוא לא עשה, אדם הראשון היה אסור לו ואכל. אם לנו יש משהו שאסור, ולא אכלנו, התגברנו. אז אם על אכל זה ככה וככה וככה, אין סוף מיטות, אז מי שיתגבר ולא אכל, אומר לו, תודה, זה לא בהכשר שאני אוכל. זה קשר, אתה יכול לאכול אתה, אבל זה לא בהכשר שאני אוכל. אני יש דיאטה מיוחדת, אני מיוחד, אני קפיד, קפיד יותר טיפה. נו, כמה עכשיו הוא יקבל על זה? כמה הוא יקבל? אני לא מדבר על משהו שלא קשר בכלל. לא אוכל, לא נוגע, סמכילה, אני רק קשר אוכל. רק קשר, אין תעודה, לא נכנס. אם על פעם אחת שאכלו מה שאסור, תראו מה נקנס, אז מי שלא אכל את מה שאסור, כמה יקבל? זה מה שמחכה לנו. אפשר לחשוב, אז לא אכלתי את האוכל הלא כשר הזה. בסדר, מגיע לי משהו, לא אומר, התגברתי. לא, תראו מה קרה למישהו שאכל מה שאסור לו, מה העונש, מידה טובה גדולה יותר. אז מה יקבל מי שלא אכל את מה שהיה אסור לו? יקבל אוהו. אפשר לדמיין אפילו. אתם רואים מה זה מעשה קטן? מעשה קטן. אדם רעב, עובר ברחוב, יש חנויות, טוב, זה לא הקשריות, לא זה... מדלג, אפילו לא חושב.
על כל דילוג כזה, מה הוא מקבל, מה הוא מקבל, מה הוא מקבל, מה הוא מקבל, עד סוף כל הדורות, חכלות, זה, לא, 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 אי אפשר להאמין. רבי עקיבא אומר, הרי הוא אומר על פי שניים עדים או שלושה עדים יומת המת. אומר רבי עקיבא, אם מתקיימת עדות בשניים, למה פרט הכתוב בשלושה? על פי שניים או שלושה עדים. אם שתי עדים מספיק, למה צריך כתוב שיש שלושה? בטח ששלושה מספיק, מה יש? אלא להביא השלישי להחמיר עליו, לעשות דינו כיוצא באלו. יש שני עדים. שני עדים זה כבר קאט שלמה יכולה להעיד, לגמור את הדין על פיה. לא צריכים את השלישי. השלישי שיצטרף אליהם לא הוסיף כלום בעצם. לא הוסיף כלום. אמרו לו, אדוני, אתה לא צריך לעבור. לא, אני גם רוצה להגיד. טוב, תגיד. אבל לא צריך אותו, יש כאן שני עדים. מספיק, לא צריך אותו. סתם קישוט, קשקוש. הוא נענש איתם ביחד. אם זה הייתה עדות שקר, מה שהם נענשים, גם הוא נענש. אבל הוא לא הוסיף כלום, גם בלעדיו זה היה. לא משנה. הצטרפת איתם, אתה בחבילה. אבל לא עשיתי, לא הוספתי כלום. אדוני, הצטרפת איתם, אתה איתם. אם כך הנש הכתוב את הנטפל לעוברי עבירה, על אחת כמה וכמה שישלם שכר לנטפל עושה מצווה כעושה מצווה. אנשים עושים מצווה, יעשו גם בלעדיך. לא, לא, אני גם רוצה להיות בעניין. גם אני רוצה להצטרף, גם אני. יש שיעור. יכול להיות במניין, 11, 12, השיעור היא גם בשניים. לא, אבל אני גם בא, אני גם בא. נטפל לעושה מצווה, אתה גם נטפל. גם בלעדיך זה יהיה, אתה לא מוסיף. זה לא משנה. זה אין לזה, אין לזה ערך אפילו. רבי אלעזר בן עזריה אומר, הרי הוא אומר כי תקצור קצירך בשדך, ושכחת עומר בשדה. אדם קצר ועשה עומרים. הוא שכח, הביאו את הטרקטור הזה, העמיסו, חבילה אחת שכחו. לא תשוב לקחתו. לגר, ליתום ולאלמנה יהיה, יש לנו לקט, שכחה, פאה. אנחנו פה מדברים על שכחה. מתנות עניים. אתה לא צריך לתת את זה לעניים. אבל שכחת בשדה. תשאיר את זה כבר לעניים, אל תחזור לקחת. למען יברכך השם אלוקיך. אנשים רוצים ברכה. ברכה מרב חיים, ברכה מזה, ברכה מזה. מי רוצה ברכה מהשם? ישר, מהפה שלו אליך. למען יברכך השם אלוקיך. אל תחזור, תשאיר את זה. כבר שכחת, לא נורא, לא נורא, זו, אל תחזור, אל תחזור. תשאיר, תשאיר בשדה, אל תיקח את זה. לא נורא, כמה גרושים שישאר לעניים של הבריאות שלהם. אתה אל תיקח את זה. אומר בור עולם, אני מברך אותך על זה. קבע כתוב ברכה למי שבא לידו מצווה בלא ידיעה. הרי הוא לא התכוון לתת צדקה. יש אדם שומע מקרה על איזה אני, אז הוא מכניס את היד לכיס, ומוציא, ונותן. זה אדם שמתכוון לעזור. כאן מדובר על בן אדם שלא התכוון לעזור. הוא לא חשב בכלל לעזור. הוא שכח. שכח קורה. בן אדם שכח בשדה את החבילה. על השכח הזה, הקדוש ברוך הוא מברך אותו, יברך. הוא עשה מצווה בלי כוונה, בלי כוונה הוא עשה מצווה. הוא לא התכוון לעשות את המצווה הזאת. אם הוא היה בשדה רגע לפני שהוא שוכח, אמרו לו, אולי תשאיר לעניים, מה פתאום? תביא, תביא, תשים את זה. אתה רוצה את הנתן לעניים? אני לא משאיר לעניים, אני לוקח. אקמה, הוא מסכן, שכח. איי, המסכן הזה, ברכה מבורא עולם, ברכה ישר. למה אני אברך השם? הקדוש ברוך הוא מברך אדם שעשה מצווה בלי כוונה. הוא לא התכוון, הוא לא רצה. אבל אמרו לו, די, די. אתה לא חוזר. קופים עליו את המצווה, מכריחים אותו לעשות את המצווה הזאת. הוא לא רוצה. למה אני אברך לך? אתה מקבל ברכה על זה. אמור מעתה יעשה לה צרורה לו בכנפיו, יש לו כסף בכיס ונפלה ממנו. נפל לו הכסף. מצאה אני ומתפרנס בה, הרי הכתוב קובע לו ברכה, כשורך אומר בתוך שדהו. אם אדם מאבד משהו, כן? עד סוף ימיו הוא בוכה על זה, הוא ישחת. לך תדע אולי איזה אדם טוב מצא את זה, נהנה מזה. קיבלת נשיקה מבורא עולם, ברכה על הדרך, מה? רע? תודה, תגיד תודה. הקדוש ברוך הוא מברך אדם, תורה מבטיחה לנו, מבטיחה. הקדוש ברוך הוא מברך אדם על מצווה שהוא לא התכוון לעשות ולא רצה לעשות. נו, אמור מעתה על מצווה שאדם רצה לעשות והתכוון לעשות, אז מה? מה, אבל בואי רואה לו מה גדול והנורא, מתעסק עם איזה, עם אני הקטן, שאני, כן, רציתי לקום, ובסוף נשארתי עוד דקה בשיעור, עוד שדקות בשיעור, עשיתי עוד מצווה, עזרתי לאמא שלי, עזרתי לאשתי, הייתי נחמד לילד שלי, עשיתי מצווה. על בלי כוונה אתה מקבל ברכה, על עם כוונה מה? איזו היא דרך ישרה, המשנה באבות אומרת, איזו היא דרך ישרה שידבק באדם. אחד מהדברים זה רבי יוסי אומר, שכן טוב.
אחד אומר, מה זה משנה מי השכנים שלי, העיקר מה אני? אתה לא יודע מה השכן שלי. שמואל נגע בו בן אדם ביד, לשמואל האמורה, נתן לו יד, אמר לו, בוא אני אעזור לך, הוא פסל את עצמו לדין, ולא מזה חומרה, ושוחד לא תיקח, אם שמואל היה דן אותו, עם כל הצדקות של שמואל, זה היה דין שאסור לעשות אותו. תורה עוד מזהירה על זה, זה לאו, איסור לאו. השוחד יעבר עיני חכמים ויסלב דברי צדיקים. תורה אומרת, שוחד לא תיקח, שוחד דברים. שמואל האמורה, צדיק שבצדיקים, נגמר, זהו. נגיע. מי יכול להגיד עליי זה לא משפיע? רבי יוסי מדבר פשוט. איזה דרך ישרה שידבק באדם? תרחק משכן רע. אל תגור ליד אנשים שהם לא... מה זה קשור? אני בקושי שלא אומר לו. רבי יוסי אומר לך, אתה רוצה לשמוע לי? אתה רוצה לשמוע לי? שכן טוב. חפש שכן טוב. זהו. תהיה דבוק אליו. למה? כי נגיעה, נגיעה, אתה אדם ענק. כל תנועה מזיזה מערכות ענקיות. אתה אף לא יודע איפה זה נוגע. על כלום שבכלום. לטוב, וחליל לצד השני. ויאמר השם אל משה ואל אהרון באור ההר על גבול ארץ אדום לאמור, יאסף אהרון אל עמיו, כי לא יבוא אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל, על אשר מריתם את פי למי מריבה. הגיעו לאור ההר על גבול ארץ אדום. וחז"ל הפריע, למה התורה מציינת שאור ההר זה על גבול ארץ אדום? תגיד, אור ההר יודעים איפה זה אור ההר. אנחנו לא יודעים לא איפה זה אור ההר, ולא איפה זה ארץ אדום גם, אנחנו לא יודעים כלום. אבל בזמנם ידעו איפה זה אור ההר. למה צריך לכתוב ארץ אדום, על גבול ארץ אדום? מביא רש"י את חז"ל. על גבול ארץ אדום, פה אהרון נפטר. נפטר אהרון. על גבול ארץ אדום, מגיד שמפני שנתחברו כאן להתקרב לעשיו הרשע, נפרצו מעשיהם וחסרו הצדיק הזה. הם היו על גבול ארץ אדום. לא, היו ליד. שכן טוב, אמר רבי יוסי. זה שכן לא טוב, אדום. טוב, אין מה לעשות, צריכים לעבור כאן. יש מה לעשות, אין מה לעשות. הם היו ליד שכן רע. נפרצו מעשיהם. דור דעה, מה שייך, מה זה, לא יודע איפה, לא יודע איפה זה בא לידי ביטוי, אין לי מושג, הברולים יודע, נפרצו מעשיהם, לקח להם צדיק, חסרו את הצדיק הזה, עכשיו הוא נפטר. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, קח את אהרון, לא ראה, גמרנו, זהו, אין, לוקחים את הצדיק לעם ישראל. עם ישראל בחרו עליו, או, מאוד אהבו את אהרון. בתורה זה כתוב, הייתם ליד שכן רע. טוב, עם הצדיקים האלה, עם איש הרבנו ביחד, ענני הכבוד, מן, סלב. מרים כבר לא הייתה, כבר חיה. מרים נפטרה בניסן, זה באב היה. מרים כבר לא הייתה, אבל משה רבנו היה. איזה צדיקים היה שם, אפשר לתמיין אפילו. השראת שכינה, מן, סלב, ענני כבוד, עמוד האש, עמוד הענן. מעבר לענן, מעבר לגבול, גרו כל ה... כל האיסובניקס. נפרצו מעשיהם. אנחנו לא יכולים להבין את זה. אבל אנחנו לא מבינים מה זה בן אדם. זה עדן, ככה, ככה. זה לא ככה, זה לא ככה. ראה את מעשה האלוקים. כי מי יוכל לתקן את אשר יבטו? כך אומר שלמה המלך על האדם. ראה את מעשה האלוקים, כי מי יוכל לתקן את אשר יבטו? בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, זה מעשה ידיו של אלוקים. נטלו והחזרו על כל אילני גן עדן, ואמר לו, ראה מעשי כמה נעים הם, כמה נעים ומשובחים הם. תסתכל בו, תסתכל איזה יופי, גן עדן, כן? זה לא שוויץ, גן עדן, האמיתי. תראה איזה יופי, אין דברים כאלה. וכל מה שבראתי בשבילך, בראתי. אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, שמע, כל זה בשבילך. ראה, כל, לך, בשבילך. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. שאם קלקלת, אין מי שיתקן אחריך. אתה יכול לעשות דברים שהם בלתי הפיכים. מה, אפשר להחיב את גן עדן? זה שלי גן עדן. זה אולי בשביל האדם הראשון, לא שלו. אומר לו הבריאות, תקשיב טוב, אתה בן אדם יכול להחריב הכל. בכזו רמה שאם אתה מחריב, אין מי שיתקן אחר כך, פשוט אין. ולא עוד, שאתה גורם מיטה לאותו צדיק. לאיזה צדיק? אמרנו, תקשיב, אתה יכול לגרום לצדיק של העולם, למשה רבנו למות. לא מגיע לו למות. אתה תהרוג את משה רבנו. דע לך, על הידיים שלך זה יהיה.
משל, משה רבנו, הוא לא היה הצדיק היחיד בעולם, אבל גם הוא, אתה יכול לגרום לו למות. אתה תהרוג את משה רבנו, תזהר. למה הדבר דומה? לאישה עוברה שהייתה חבושה בבית האסורים. המלך שם אישה מעוברת, הפושה, אתה יודע מה, איזה חטא היא עשתה, שם אותה בצוהר. ילדה שם בן. גדלה שם, ומתה שם. וגם נפטרה שם האישה הזאת. אבל הילד נשאר חי שם. לימים עבר המלך על פתח האסורים. כשהמלך עובר, התחיל אותו הבן צובח ואומר, אדוני המלך, כאן נולדתי, כאן גדלתי. באיזה חטא אני נתון כאן? אני תקוע פה, אני לא עושה שום דבר. אני לא קשור, אני כאן תקוע בבית הסוהר. אמר לו, בחטא של אמך. אמר לו, אמא שלך עשתה דבר כזה גדול, אומר המלך, שאין, זה שינה את כל המציאות, זה... משה רבנו שואל, למה אני מת? חטא אדם הראשון. החטא של אדם הראשון, הוא אכל מה שאסור לאכול, זה שינה את הבריאה, זה קלקל את הבריאה לגמרי, שאין מצב שאדם יכול לחיות. הוא חייב למות מתישהו. זה יש את הרשימה של אלה שמתו בעטיו של נחש, לא היה להם עבירה אחת. עד גיל זקנה וסיבה לא הייתה להם עבירה אחת. הם מתו בגלל חטא אדם הראשון, נקי. לנו יש הרבה דברים שאנחנו לא צריכים את אדם הראשון, אנחנו לבד אחראים על הרבה אסונות. אבל היו כאלה כמה אנשים שהם היו באמת נקיים, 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 מתו בחטיו של נחש. והם מגיע להם למות. אז למה הם מתים? כי אתם הבנים של ההוא שחטא. זהו, העולם השתנה, זה כבר לא העולם שהיה. זה עולם אחר, זה פורמט אחר, אין מה לעשות. אדם שעבר את הכביש ברמזור ירוק, והסתכל ימין השמאלה, והתנהג יפה. אבל הגיע איזה מופרע, ועלה עליו, הוריד לו רגל. זה לא משנה שהוא לא אשם. הוא בלי רגל. אשתו סובלת שיש לה בעל נכה, הילדים שלו סובלים שיש להם אבא נכה, עד סוף כל הדורות, זה תסכולים, הרמות, פרנסה, הכל. סיבה, תוצאה. שינית, הפכת את העולם. מה קרה? אכל מה שלא. מה שלא היה צריך לאכול. ותאמינו לי, קצת דיברנו על זה, אדם הראשון אכל את זה עם כל הסיבות הטובות שבעולם. בספרים זה מופיע כמעט כמו לשון שהוא היה אנוס על הדבר. אין לנו הבנות, אנחנו לא מבינים את אדם הראשון. ואחרי הכל, תראו מה יצא ממה שהוא עשה. מה אנוש כי תזכרנו? אמרו המלאכים לקדוש ברוך הוא, ובן אדם כי תפקדנו, ותחסרו מעט מאלוקים. זה נאמר גם עלינו. מעט מאלוקים, וכבוד והדר תאתרו, תמשילהו במעשי ידיך. כל שטה תחת רגליו. כל העולם תחת רגליים שלנו, הכל שלנו. כל תנועה שלנו משנת הסטטוס. לטוב ולרע. עכשיו, כן, אז אפשר לדבר על מצוות, חלילה על עבירות, ויש גם את כל מה שגם באמצע. כל תנועה, כל מעשה, עם מי אתה מתעסק, עם מי אתה מדבר, איך אתה, מה אתה הולך, איך אתה יושב, איך אתה הולך, איך אתה קם, איך אתה אוכל. לא, זה לא עבירה לאכול מהר או לאכול לאט, לא יודע. תחפשו, תחשבו. אדם זה ענק, זה משהו, זה יצור מפחיד, מבהיל. זה האדם, זה אנחנו. וכאן כל תנועה שאנחנו עושים, לכל צד שזה לא יהיה. אבל התורה מלמדת אותנו. בואו נעשה, זה לא צחוק. זה לא צחוק. זה לא צחוק. זה מפחיד לחשוב. זה מפחיד לחשוב. אנחנו מקבלים החלטות, הרי כל יום אנחנו בוחרים, הרי כל רגע ורגע מה לעשות. יש החלטות קטנות. יש החלטות לפעמים רגעים בחיים, שיש החלטות ענקיות. אדם יש לו ילד, לאיפה הוא שולח את הילד שלו, לאיזה מוסד חינוכי. הוא גוזר את הגזר דין על הילד, לא לדורות, לדורי דורות, עד סוף כל הדורות, כל הצאצאים שלו, איך הם יהיו. הוא עכשיו מחליט לאיזה בית ספר הוא רושם את הילד. אדם נושא אישה. אבל לא צריך להגיע לאישה ולילדים. אדם מחזיק את עצמו. הוא עכשיו קובע... דורי דורות של עולמות של דברים. על משהו אחד קטן שהוא עושה טוב, שזה פי כמה מאשר משהו רע שהוא, לא, שהוא עשה, על משהו אחד רק קטן אדם הראשון, או מה חטף. מה אנחנו חוטפים? כל העולם השתנה. בצד השני, אם אנחנו עושים מעשים טובים, מתגברים על לא תעשה, לא עושים מעשה רע. וואה, כמה נקבל. עשיתי מעשה טוב, לא שלא עשיתי רע. עשיתי מעשה, יש סור מרע, יש עשה טוב. בכלל.
זה עוד בלי כוונה, לא התכוונת, שכחת עומר בשדה. הוא בראש שנה תוקע לשיר, לשורר ולזמר, עושה קונצרט, מביא את השכנים לשמוע איזה יופי הוא תוקע בשופר. טו, פיפי, בקר, סגר, איזה יופי. בזיז את העולמות, משנה, הקדוש ברוך הוא עובר, כיסא דין, כיסא רחמים, זה אפשר להבין. מצווה שיהודי עושה, גם בלי להתכוון זה מצווה. אם הוא התכוון, זה בכלל לא... זה בכלל משהו אחר. גם, אתה יודע, הוא התכוון למצווה, והוא עשה אותה גם לשם שמיים. בכלל לא... לא קרב זה לזה כל הלילה, זה בכלל משהו אחר. אדם מתכוון לעשות מצווה, אבל יש לו כל מיני חשבונות. אבל יש אדם שהוא עושה ממש לשם שמיים, צדיק, טהור, בתמימות, אהבת השם. יש לנו בכלל להבין מה הגודל של זה. עכשיו, המצוות האלה רצות לנו בין הידיים כל היום, אנחנו עסקים כל היום במצוות. אנחנו עסקים כל היום במצוות. אז אם אדם יחשוב מהבוקר עד עכשיו כמה מצוות הוא עשה, כמה ברכות הוא בריך, כמה תפילות, כמה זה... המצוות זה בלי סוף. אנחנו מבינים על מה אנחנו משחקים פה, על מה, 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 מה זז פה. זה מפחיד לחשוב. אבל זה אנחנו. אז זהו, זה שיעור מהסוג הזה, כן, התחלנו עם ענייני די יומיים, פורים התחלנו. אבל זה לא רק פורים. אומרים, לא כל יום פורים. כל יום פורים. זה היה כל ככה. דברים קטנים הופכים דברים גדולים. פשוט. אז זה כמו מבוא לעבודת השם. מבוא. כן? בוא נכיר על מה אנחנו מדברים פה. מה הנושא? מה הסוגיה? זה הסוגיה. הלוואי, הלוואי שכל אחד מאיתנו, כן? אולי אפילו רק אני. אולי. אם פעם בחיים, מישהו מאיתנו, לא משנה מי, אם פעם בחיים, מישהו מאיתנו, מהדברי התורה האלה, טיפה יותר ישים לב, טיפה יותר ישים לב, למה שהוא עושה, טיפה, לא הרבה, טיפה. הרי למדנו עכשיו שאין לזה ערך ואי אפשר לשער כמה זה גדול. אז אתם מבינים לבד שהיה שווה שאני ואתם וכל עם ישראל, כל העולם, כל הבריאה, מי ראשית, רק בשביל זה היה שווה, רק בשביל זה. שנזכה בעזרת השם.